תלמידים יקרים, משפחת העומר, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ומערכות האיבה הוא יום שבו כולנו הופכים לקהילה אחת. בני מושבים, עירונים, דתיים וחילונים, יהודים ולא יהודים. אנחנו מציינים היום, אנחנו יחד קהילה אחת אנושית שחולקת בדממה אפופת צער את דמעותיה. 72 שנות מדינה, 23,816 נופלים, כל אחד עולם ומלואו. הם מגש הכסף שעליו ניתנה מדינתנו, ואנחנו זוכרים ומזכירים. אנו חולקים להם כבוד, מספרים את סיפור חייהם של אלו שחייהם נגדעו בטרם עת. ליבנו עם משפחות שכולות שאיבדו את היקר להם מכל, ביחד, בלבבות מאוחדים, מתגעגעים, כואבים, בוכים, אבל לא נשברים, כי במותם ציוו לנו את החיים. ואנו מחויבים להמשיך לצעוד באותה הדרך שהתוו לנו גיבורי ישראל. בין שלוש צפירות של יום הזיכרון לשואה ולגבורה, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, אנו מבכים את לכתם של טובי בנינו ועוברים במעבר חד ליום העצמאות, בו אנו חוגגים את תקומתנו כעם וכאומה. מאחלת לכולנו שנדע לתמוך זה בזה, לראות את היש, להוקיר את הטוב, שיחד נוסיף לחלום על עתיד טוב יותר למדינה שלנו, מדינת ישראל, ונעשה כל שלאל ידינו להביא שלום עלינו ועל כל ישראל. היום, יום שלישי, ד' באייר תש"ף, ה-28 באפריל 2020. רגע לפני פתיחת חגיגות ה-72 למדינת ישראל, נתייחד עם זכרם של גיבורינו אשר מסרו נפשם למען מדינת ישראל ובמותם ציוו לנו את החיים. יום הזיכרון. יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. היום הוא יום הזיכרון הרשמי של מדינת ישראל, לזכר הלוחמים והלוחמות, אנשי ונשות כוחות הביטחון, לוחמי ולוחמות המחתרות, ולזכר מי שנרצחו בפעולות האיבה. ביום זה כואבת האומה בכאבן של המשפחות, החברים והקרובים של הנופלים והנופלות, ומוקירה את זכרם ופועלם. מדינת ישראל לא הוגשה לנו על מגש של כסף, היא נקנתה בדם רב. יזכור. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו אשר חרפו נפשם במאבק על המדינה בדרך, ואת חיילי צבא ההגנה לישראל אשר נפלו במלחמות ישראל. יזכור ישראל והתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכות הכבדות. יהיו גיבורי הדרור והניצחון, הנאמנים והאמיצים, חתומים בלב ישראל לדור ודור. הם היו בנינו, עם עץ הפקן גברו וצמחו, טיפשו ועלו בכיתות בית הספר, טיולים אל הצוק, במשעולי המדבר נסו אל ארל. יהי זכרם ברוך. תחילה בוכים, אחר כך כל הבכי מתאבן. אחר כך זוכרים דבר אחד ויחיד, את נפילת הבן. ואין אומרים דבר, ואין מדברים על גשם, ועל מה נשמע. ועל משהו עוד, ועוד לא משהו. והאוזן בין קולו תשמע, ושותקים, וקמים מן הכיסא, ויושבים, וקמים שוב, ויודעים
דבר אחד ויחיד, הוא לא ישוב. הכבוד הגדול, יורם קניוק. הכבוד הגדול ביותר שאפשר להעניק לכל המתים הרבים שרוחם מהלכת עלינו היום, האלמונים והאחרים, הוא לעמוד הנביא מולם ולומר שקולם הביישני, המוקיע באילמותו, נשמע היטב מקצה הארץ עד קצה. שנשתדל בכל יכולתנו לבנות מעל השורשים שהם תקעו בכל גופם באדמה הקשה, עץ יפה. בלילה, אחרי שאימא קילתה את האור, התפללתי. אני דיברתי ולא הם הקשיב לי. בלילה, אחרי שאימא קילתה את האור, ביקשתי שלא תהיה עוד מלחמה, שאבא לא ילך לצבא ואימא לא תהיה עצובה. בלילה, אחרי שאבא קיבל את האור, התפללתי. אני דיברתי ולא הם הקשיב לי. ביקשתי שלום, זו משלה ולא חלום. תמיד שלום, לא קרב ולא אש. על השם כולנו נאחל, יהי שלום על ישראל. מסה מהירה פרץ, קהלת פרס ישראל, ששקלה שניים מבניה בשירותם הצבאי. מולדת לא בונים רק בכאב ובדמעות, אלא גם בעמל ובנתינה מתמשכת לאורך שנים. בואו נבחר כולנו בדרך שמרבה את הטוב ואת האור שבנו. ערכי הרעות והאחווה הם נר לרגליי. אחים אנחנו. משימתנו היא לחשוף את האורות החבויים ביחד העצום של כלל שבטי ישראל. חשפו את האור. חג שמח.